חבר'ה, זה חלק 2 של הסרטון הקודם, ראיתי שהיה מלא ספיות, אז אני עושה עוד חלק. טוב, עכשיו, כמו שאמרתי לכם, האמא הולכת לקנות חיות. אוקיי, בואו נראה מה יש כאן. טוב, הם סורים, אוקיי, בואו נראה איזה חיות יש כאן. נקנה אולי תוקי קטני, חמודי. ומה עוד נקנה? נקנה גם אוגר קטן. וואי, אני חייבת, פשוט ממש חייבת צלצלה. אוקיי. כן, מה זה יכול להיכנס בו? אולי זה ייכנס בו? כן, זה ייכנס בו. אוקיי. חבר'ה, לא להתייחס לרעש שברקע, אוקיי. אוקיי. עכשיו אני קונה לנו עוד אוגר אחד קטן. טוב, נקנה גם כלבלבית שלא יאכל אותה במצב. טוב, נקנה גם את החתול הקטן הזה. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לשלם ונחזור הביתה וזהו. טוב, אני אשלם. יפה. טוב, עכשיו אני הולכת לבית. טוב, ביי. טוב, מה עושים היום? אני לא מבינה. טוב, עזבי, אני הולכת להביא לנו משהו לאכול. טוב. סליחה, יש לכם אולי סלט פלאפל? כן, בטח, יש לנו, אני אביא לך. זה עולה כולה 5 שקלים. אוקיי. כמה זמן זה יהיה מוכן? בדרך חצי דקה. אוקיי. אני אחכה. אני מחכה. זה מוכן. אוקיי, אני באה. תודה רבה. אין בעד מה. אחי. אוף, איזה באסה, נפל לי כל האוכל. אני אשמח לעזור לך. באמת? כן, רק מה שמך? שמי אילה. סליחה, קוראים לי גיא. אוקיי. איך קוראים לך? הם קוראים לי נועם. נועם? כן. היי נועם. היי. אני אשמח אם אפשר להיפגש היום בהפסקה. עוד פעם, בהפסקה שנייה. כן, בסדר. אוקיי, אני אלך לשחק כדורסל. אם בא לך תעדכני אותי אם את עושה משהו. אוקיי. טוב, ביי. מה יש לך? יא סתומה. כאילו כלום, פשוט נתקלתי בנועם בהפסקה ופשוט הוא ממש חתיך, אז התאהבתי קצת. מאוהבת! חבר'ה, נגמר ההפסקה. טוב, כולם נחזור לכיתה. אבל זה רק הפסקה אחת. אפילו לא נגמרה הפסקה. זהו, שמתי את כל החיות עכשיו, זהו, הם יכולים ללכת לישון. מיצי, לה קוראים קיטי, לא קוראים דוגי, ולא קוראים בגי, ולא קוראים דור, ולא קוראים טיק, ולא קוראים סדור ודר. זהו, אני הולכת לסבתוש, לאמוש, ובאמוש אני הולכת לאסוף את הילדים. אולי גם הילדים ישנו אצל סבתא. טוב, ניסה. עכשיו, כאן אמא נוסעת עכשיו ברכב הטורקי הזה, והיא נגיעה. טוב חבר'ה, עכשיו אפשר להוציא את האוכל. ייי. אני לדעתי אתה צריך להגיד לעצמך וזהו. ימי. גם אבא שלך. חמודה שלי, אני בחוץ, אוקיי?
חייבת ללכת, ביי. איך סוגרים את התיק הזה? באתי לאסוף את בן. יופי, בואו שלי, ביי ביי. דבטוש, אימוש. כן מתוקה שלי, כן ענת. הבאתי לך את הילדים שישנו אצלך. אמא, אני לא רוצה לישון אצלה. טוב, בסדר, את תשני כאן קיה. יופי. מה הבא עם בן? בן כן ישן כאן? בן כן ישן כאן? כן, בן כן ישן כאן. אם אתם רוצים לראות חלק 2, מה קרה שבן ישן כאן, תעקבו ותכתבו בתגובות. חלק 3, סליחה. ביי אוש.